גמרא בפסוחים, דף חובת עמוד ב'. יש לנו הרי את הממרא של רב אבוהו, כבר דיברנו בשיעור הקודם גם כן. כל מקום שכתוב לא תאכל, לא יאכלו, לא יאכל, אחד איסור אכילה ואחד איסור הנאה. כך סובר רב אבוהו. שואל את הגמרא, אותן לרב נוסן אומר, מניין שלא יושיט אדם כוס יין לנוזר ואיזה מנחה אלה בנוח, כמו לומר בפני עיוור לא תיתן לשול, או לקרוב עם שור. לא לתת לבנוח, אבל לתת לכלבים שלו, הוא יכול. הרי אסור ליהנות, אז איך הוא יכול לתת לכלבים? ושאלת הגמרא. אז זה שואל את הגמרא, אז למה מותר ליהנות? הרי לפי רב אבוהו אסור ליהנות. יש תירוץ בגמרא, הרי. אנחנו נעמוד על הקושייה בגמרא. הרי אנחנו יכולים להעמיד את זה, זה קושיית הרווקי ואיגר. אנחנו יכולים להעמיד את זה שלא תהיה הקושייה מהנאה. מדובר שזה איבר מן החי של בהמה טמאה. בהמה טמאה, איבר מן החי, אסור רק לבן נוח. לישראל אין את האיסור של איבר מן החי, כי הרי בהמה טמאה שאין, יש איסור בכלל לאכול. אז לא נאמר האיסור של איבר מן החי ליהודי. אבל לבן נוח נאמר הדבר. זאת אומרת, מה יוצא? שעל איבר מן החי של בהמה טמאה, מותר לישראל ליהנות. כי אין עליה איסור איבר מן החי. מה זה רק יכול להיות? מה? איזה איסור של נבילה? כמו שאין עוני שחטה, אז הרי לינות מותר, אמנם, לינות מותר. אמנם אכילה אסורה בגלל שזה בהמה טמאה, בישראל הרי הבהמה טמאה אסור, אבל אין את האיסור הנוי. וממילא הגמרא אומרת, אסור להושיט לבן עבר מן החי מבהמה טמאה לבן נוח, כי הרי בן נוח יהיה אסור על עבר מן החי של בהמה טמאה. כי הרי הבהמה טמאה גם מותרת לו אם מתה. בכל אופן, אבל בתור עבר מן החי אסור. אבל לישראל אסור לאכול, אבל מותר ליהנות. ומה הגמרא שואלת? הרי עבר מן החי, שאני אומר שהוא ראשית בן נוח, אבל לישראל, אבל לכלבים יכול. לא, מדובר כזה באיזה בהמה שהיא טמאה. שהוא היהודי שמושיט את העבר הזה, לא מותר ליהנות. אלא אסור מה? יכול, אבל לא זאת מותר. אבל נוח אסור אפילו גם כן לא לאכול ולא ליהנות. מה שיש כל האיסור בעבר מן החי, יש אותו איסור על סמי אצל בן נוח גם כן. ממילא, לא, אבל מותר ליהנות. אז לכלוב אם הוא יכול לתת. עבר מן החי לבן נוח הוא לא יכול. אנחנו דיברנו עוד פעם ועוד פעם, לא לומדים, לא לומדים פרק שני. החליטו הרי שצריכים מה לקפוץ ולהניח את הדברים היסודיים בש"ס, אז קצת הרבה. אני רוצה להוסיף לכם עוד קשייה, כן, לחזק את הבלבולציות שלכם, אבל צריך לדעת, אם כי אני לא מתייחס לשאלה השנייה, אני רק מתייחס לשאלה הראשונה. מה השאלה הראשונה? בהמה טמאה אין איסור לישראל בעבר מן החי? אבל יש איסור למה? לבן נוח. ובהמה טמאה היא מותרת בהנאה. ממילא, אז בן מושיט אסור לו להושיט לבן נוח עבר מן החי, שאצלו זה לא איסור עבר מן החי, אלא זה איסור שמה? בהמה טמאה. ובהמה טמאה מותר ליהנות, אז לכן, נכתוב, אפשר. אני מוסיף עוד דבר, זה לא כתוב הרבה, כי ביגר, אבל אני אומר עוד פעם, שלא לבלבל, אני כן אומר לכם את השאלה, אבל זה בסוגריים, נקרא בסוגריים.
שחטו באימה, באימה קשירה, תורה. שחטו אותה, ואחרי שנשרתה היא עדיין מפרקסת. בא השוחט, ויוריד איבר מן החי לאחר השחיטה. אני שוחט מפני שיש לו סכין. בא מישהו, היא עדיין מפרקסת, הוריד את האיבר מן החי. היא מותרת. למה? כי השחיטה כבר התירה אותו. ועד זה שנשחט, והרי ליהודי, לישראל, מועילה השחיטה, אז מה שנעשה אחרי השחיטה, אין שום איסו של איבר מן החי. זה כבר נקרא שחוט. לבן נוח, זה אין שחיטה. אז אין שחיטה, אז כל עוד שהבהמה מפרקסת, אפילו שנשחטה, ולישראל זה מותר, לבן נוח יהיה אסור, אם היא מפרקסת, משום איבר מן החי. אי, נאמר, השחיטה התירה, אבל לבן נוח אין שחיטה. אין לו את הפריבילגיות האלו. ממילא, יש איסור איבר מן החי, שלישראל יש הנועל. אז זה אותו דבר, אותה שאלה, כמו שאני אומר רבי עקיבא איגר, אבל אני לא מתייחס עכשיו לשאלה הזאת, אני מתייחס לרבי עקיבא איגר. כי אני מתייחס לרבי עקיבא איגר, שרבי עקיבא מדבר על הנקודה הזאת. אבל תזכרו שיש עוד איזה מציאות. אומר הרבי עקיבא איגר, תירוץ. יכול להיות, אומר הרבי עקיבא איגר, שבימה תמיעה אני לא יכול להעמיד את הגמרא בבימה תמיעה. מדוע אני לא יכול להעמיד בבימה תמיעה? מפני למה אני לא יכול להעמיד בבימה תמיעה? מפני שלמעשה יש אמונת שואל, והוא מביא אותו. גם בחינוך מובא הדבר הזה. מה אומר אמונת שמואל? אמונת שמואל אומר, כל מקום שאני אומר, אולי נחקור את זה בחקירה. אחר כך נבין. טוב, אני אומר מה שאומר אמונת שמואל. אמונת שמואל אומר, אם לי זה מותר, ולשני שאני שולח לו אסור, אין איסור איבר מן החי. כי איסור איבר מן החי, זאת אומרת, אין האיסור של לפני איבר לא תיתן רשות. כי האיסור שאני נותן לבן נוח, דבר שלי גם כן אסור. אבל לי הרי מה מותר? ובהמה תמיה הרי מותר לי ליהנות, כן? אין איסור איבר מן החי. אז אני לא עובר על זה איסור. אז אני גם לא יקבל עונש מזה שאני, זאת אומרת, לא יעשו מזה שאני מאכיל אותו. כי אם לעצמי אני יכול להכיל, אז כל שכשאני יכול לאחרים, אין ניסו להכיל אחרים. כך אומר אמונת שמואל. והפי חודש חולק על זה. לא מצאנו דבר כזה, אומר הפי חודש, הוא חולק ואומר, אפילו דבר שלי מותר ולשני אסור, יש ניסו לפני עיוור. כן. מה? כוס יין למזיר, לא? מה? כוס יין למזיר, זה ודאי שלך. כוס יין לנזיר, כוס יין לנזיר, זה הרי כתוב פעם פה אז בגמרא, נכון? לא יושיט איבר מן החי וכוס יין לנזיר, למה לנזיר? למה אני לא הבאתי את כוס יין לנזיר? אין את התירוץ הזה, אבל בכוס יין לנזיר אין בכלל הגדר הזה שלי זה מותר. גם לי זה אסור אם אני הייתי מקבל על עצמי חלוץ נדירס, אז גם לי אסור. ולכן אין על זה את הקושייה, כוס יין לנזיר. אם כי אתה כבר שאלת, אז אני אומר גם כן מה שחשבתי להגיד את זה בסוף השיעור, אז אני אומר את זה עכשיו שוב פעם גם נוגע לנקודה הזאת שאתה שאלת. אז אני אמרתי לך שמה, תירוץ פשוט, כי הוא גם שייר באיסור הזה, אם הוא יקבל עליו נזירות, יהיה לו איסור לשתות יין. אז זה נקרא שהוא גם כשייר בעיסר. אבל זה אפשר להגיד, מי שאנחנו לומדים כפשוטו, שיש איסור לנוזיר לשתות יין. למה? זה הלוכה. הלוכה שאסור לו לשתות יין, צריך להיות נזיר מיין.
מהענבים של... זהו היסה שלה. אבל המרית אומר בגדר, לא בגדר של נוזר, מה זה נוזר בכלל? אומר המרית, הוא מקבל על עצמו להיות קדוש. נזיר, שאדם מקבל להיות נזיר, הפירוש הוא רוצה לקבל עליו קדושה. ויש לו קדושה, אומר המן, כמו פרגוד. ואז בגלל זה התורה מכילה עליו את האיסור. זאת אומרת, לא בזה שהוא מקבל על עצמו נזירוס, הוא קיבל על עצמו לא לשתות מדי יין. הוא מקבל על עצמו להיות נוזר, להיות קדוש. אז התורה אומרת, אם אתה רוצה להיות קדוש על ידי קבלת נזירות, נדע לך, אתה צריך לא להוריד שערות, לגדל שערות ולא לשתות יין. אם זה כך, לא שייר באמת התירוץ לשם אומר. לא יכול את זה מה? יכול לקבל על עצמו, אבל זה הרי לא קבול לא לשתות יין. זה קבול להיות קדוש. והשתיית יין מה? זה רק מה? איך את תרצה? זה אני כבר הרי לא יכול לעשות. יכול לעשות את, מה? את הנזיר קבול שהתורה תעשור לי. אבל כל עוד שאני לא עושה את זה, אז אני לבד לא יכול ללכת לסור על עצמו. לכן, לכאורה, בשבילו זה הקושייה הקיימת, אבל זה רק לפי דעת המרית, לא לפי דעת המרית. לומדים כל נודר, נדורי מנזירס, בלי המרית, אז לא ידענו בכלל שיש דבר כזה. כך שאפשר לחיות כמה מהקושייה הזאת. אבל נוגע לעבר מן החי, שאני אומר שמה, שבמת מיה יש איסור עבר מן החי לבן נוח, אבל ליהודי, לישראל, אין איסור של עבר מן החי. מדוע? כי זה בימה אסורה, בין כבוכו, אסור לא לאכול. אז לן האיסור של עבר מן החי, אם כך אבל לבין, אז הנועה מותר. מה נועה מותר, אז הרי זה מה שכתוב, לא יושבית עבר מן החי לבין נועה, אבל לכלבים הוא יכול, כי זה מותר לו ליהנות. זה הרי עבר החי שלו. זה לא לגבי האנוכי, לא לגבי הבנוח, לא לגבי הבנוח. רק לגבי עצמו. אני מקודם אגדיר את ה... אולי לא, אולי אנחנו נשאל את זה קודם, את השאלה. כתוב הגמרא בדף י' בבומציה, י' המבט, כתוב הגמרא, רב קנה, רב סמי אומר, איכה אמרינם אין שליח לדבר אבירה, איכה דיבוי עובד, דיבוי לא יעובד. אבל חצר דדלף כוחה מוציבה, חצר הרי קונה אפילו בעל כוחו שנכנס, אז מחיים שולחו. אומרת הגמרא מה הבינאיו? כי בינאיו כהן דאמר לישראל, צי מקדש לי אישה גרושה. זה מקדש אישה גרושה, אז אומרת הגמרא, צריך מקדש אישה גרושה, הנה מאיש דומה לא רק בלשקוטן, אז היא בואי עובד, היא בואי לא עובד. שואל תוספות על המקום, ואמר לי ישראל, כהן אמר לי ישראל, קדש לי אישה גרושה, במתומה, ואפילו אמר לכהן נאמה, הרי לא מקדש לעצמו, מקדש לשני. אז יש ליחס, אומרת הגמרא, ויש לומר, בכהן מקרה בר חיובה. היות ואם היה מקדש לעצמו, היה עובר איסור, אז הוא נקרא בר חיובה, ועשו לו לנו. אומר תוספות, אף אגב זה עובר משום לפני עיוור לא תיתן מכשול. הוא הולך לקדש את האישה הגרושה לכהן, אז הוא הרי מכשיל אותו באווירה, חלך לא יסקדושים בשביל הכהן, אומרת הגמרא, אין לפני עיוור, אף אגב דובר משום לפני עיוור לא תיתן מכשול, כשמקדשו לכהן, זה הרי עובר לפני עיוור, כיוון דמקדשו לעצמו לא נחייב, לא נקרא בר חיובה. הרי עובר כאן לפני עיוור שמקדש בשביל הכהן, אבל הרי אם הוא היה מקדש לעצמו, הרי לא מותר אישה גרושה, הוא הרי ישראל, מותר לו אישה גרושה,
אז בינילה, אם קץ על עצמו לא מחייב, לא ימיד שבאחר יורי. תוספות אומר, הרי יש לי אב לפני עיוור. הרי יש לפני עיוור. אומר תוספות, עוד פעם נעלוס, אם דקוי מקרה בחיוב הועיל עם קץ של עצמו חייב, אבל ישראל אף אגב דו עובר משום לפני עיוור לא תיתן לכשול, הוא עובר את האיסו של לפני עיוור לא תיתן לכשול, אבל כמקץ של לכהן, כיוון די מקץ, מה, כשמקץ של לכהן אז הוא עובר לפני עיוור, אבל כיוון די מקץ של עצמו לא מחייב, לא מקרה בחיוב. זה הרי מפורש נגד האמונה שמואל. האמונה שמואל אומר, מסלי מותר, מותר לי, להכשיל השני, דבר שלי מותר, אז אין את האיסור אם אני מכשיל את השני, לא, אין לפני עיוור. וכאן אומר תוספות לו, היות במה הוא לעצמו, לא מקדש מה לעצמו, הוא מקדש למה לכהן, אז אם כאן מקץ של עצמו, כיוון אם מקץ של עצמו, לא מחייב, לא מקרה בחיוב, אבל לפני עיוור, עובר. אז איך אני יכול לבוא ולהגיד שאין לפני עיוור? נחור את זה מפרש תוספות נגד האמונה שמואל. יש כאלו שבאמת נוטים ללמוד כיוון מה אף אגב דובר משום לפני עיוור תיתן לשאול, אבל שם קצר כהן הוא לא עובר לפני עיוור. המפורש בתוספות לא כתוב כך, אני רואה עוד פעם את הלשון. במקץ של עצמו חייב, אבל ישראל אף אגב עובר משום לפני עיוור לא תיתן לשאול, כשמקץ של הכהן, כשמקדש את הכהן הוא הרי עובר לפני עיוור, אבל כיוון די מקץ של עצמו, אלא מי לכהן, אז הוא נקרא בר חיובי, הוא לא בר חיובי, לא בר חיובי, אבל לפני עיוור הוא עובר. אז יש לי סיבה לפני עיוור, אז אנחנו אומרים, בוא תוספות הרי מפורש שמה שלי מותר, יש לפני עיוור אם אני עושה את זה לכהן. אני מקדש את האישה גרושה לעצמי, היה מותר. יש מה לפני עיוור, אבל הוא נקרא מה? בר חיובה. הוא נקרא לא בר חיובה, אבל הוא עובר לפני עיוור, כתוב מפורש. יש כאלו שרוצים להגיד, ואז הם כאלה. הפשטס, שרואים בתוספות, יש קושיים על אמונה שמואל מהתוספות הדמיים. נתחיל לחקור מה גדרו של לפני עיוור לא תיתן לשאול. האם לפני עיוור לא תיתן לשאול כפשוטו של מיקרו, כמו שאסור לי להכשיל את העיוור כשהולך כאן ברחוב ולהעמיד תקלה תחת לדחתו, יש איסור, אז אותו הדבר יש מכשול כשאתה מביא לשני דבר שהוא יכול מה לעבור איסור. אתה נותן לשני, דבר אפילו עיוור מנחת. מכשיל אותו. אסור. למה? כי הוא יכול לעבור איסור. כן? או לא כך. הגדר שלפני עיוור לא תיתן מכשול, אני אומר, לא לוקח, אלא יש עוד גדר ולפני עיוור לא תיתן מכשול. וזה אני לא אומר, וזה אומר הרב מפונוביץ'. לפני 60 שנה, אמר את השיעור. לא את כל השיעור, התוספות לא ייחס, אבל לא חזות. מה האיסור שלפני עיוור? האם זה נותן מכשול? או האיסור של לפני עיוור הוא לטוב לא תאכל? אז יגלה לי הפסוק לפני עיוור לא תיתן מכשול, שהכוונה היא לא רק לא תאכל אלא לא תאכיל. לא יאכל, לא יאכיל.
במילים האלו שכתוב, אתה, אסור לך לעשות את זה, אסור לך לחול את זה, אסור לך ליהנות מזה, כל זה לא תגרום לאחרות. זה כתוב כאן בתורה, לא תאכל, לא רק לא תאכל, אלא גם לא תאכל. זאת אומרת, אם לי זה אסור, אז, ואחר גם כן בוודאי אסור, נאמר, אפילו בוודאי אסור, אז הפירוש הוא, דבר שלי אסור, אסיר לו. אבל אם אני לא עובר על לא תאכל, אין לי את האלו אוכל, כמו שאנחנו אמרנו באבי המנחה של, של, של בימת מיה, אז אין, כי אתה לא יאכל, אין כאן את הלא תאכל. מכשול? יש כאן. ומה עם הפקימינים? פשוט אני לא צריך להפקימינה, אבל אני אתן לכם הפקימינה, רק תבינו את הגדר הזה. זה גם כן, אני לא שמעתי מהרב פונוביץ' את הנקודה הזאת. הוא מתייחס, הוא אומר, יש כנראה, פונוביץ', לא צריכים להגדיר כל דבר, כל דבר. תניח אתה לבד את כל, את כל החשבונות האלו. הנפקימינה תהיה פשוטה. לפני עיוור לא תיתן מכשול. לא לשים אבן לפני עיוור. אני אשאל אתכם עכשיו. עברתי את האיזה? שאני שמת אבן? כן. מה? שמתי מכשול? שמתי ליד הבית של מה? של העיוור. שמתי אבן? כן? בזה הרי יהיה לו מכשול. כבר אמרתי. שאני שולח מה? מתנה לגוי, ליהודי אפילו, לדבר אוסו, ועל זה שאני שלחתי לו את הדבר הזה, עברתי כבר את האיסור. זה הכל אם נלמד לא להכשיל את השני במכשול לא לעשות מכשול, זה אותו דבר, הכוונה היא גם. אבל הגדר של לא יאכל, אז לא תאכל, לא תאכיל גם כן, זה עדיין לא עבר. אז אפילו אם יש איסור שאני מה נותן דבר אסור למישהו, הכל עוד שעוד לא עשה את זה ולא אכל את זה, אז עוד לא עבר, עוד לא עבר. וכאן וכך יכול להיות גם עוד נפקי מיני. אני שמתי מכשול לעיוור, נתתי לו דבר עשור, אני לא צריך לפרט, אני שם מכשול. אז אני כבר עברתי באותו רגע שאפילו הוא לא, עוד לא עבר, עוד לא עבר, אני דור עוד לא עבר, עוד לא הלך, אבל אני כבר שמתי ליד הבית שלו מכשול, שהוא עלול ליפול, עברתי באיסור. אז עברתי כבר את האיסור. עכשיו יהיה עליי חיוב, אני אומר, לא אומר 100%, סוף, כי אני מסתכל. יהיה עליי חיוב, אתה שמת מכשול? תוציא את המכשול? לא. יכול להיות, אני אומר. יכול להיות שלא. למה? מפני שאני כבר עברתי את האיסור. אני צריך למנוע עכשיו, לא במי שאני אתמול עברתי, אלא כל אדם צריך הרי לרוץ, או שיש כאן מכשול, אם יש מכשול לעיוור, צריך מה? למנוע את המכשול. זה כל אחד חייב. זה גם אני חייב. או מפני שאני שמתי, אז יש לי דין מיוחד להוריד את המכשול. בפשטס יכול מאוד להיות, אני אומר, לא יהיה, לא ימנע, לא צריך. הוא כבר עבר. עבר את הלפני עיוור, אמרנו. עברת לפני עיוור, אז עכשיו מה הוא? יש, צריך למנוע עזק? כמו כל אדם אחר שצריך למנוע את העזק. גם אני צריך למנוע את העזק. אבל לא חיוב. תעשית את העזק, תהלך צריך למנוע. לא. כי לזה אני כבר עברתי. בוא נתאר את זה כאן גם יותר מזה. אני שמתי מכשול בעיוור מכשול. מה יהיה אחר כך? אני חייב? לא. כי כבר אמרתי על הדבר הזה. כבר התחייבתי אפילו בפועל, כן? גם קודם כבר התחייבתי. אבל אם האיסור הוא מה? מה שלך אסור, כתוב שלא תאכל, אז לא תאכיל? אז כל עוד שהוא עוד לא אוכל,
אפילו אם אני שלחתי לו את החפץ אסור, והוא לא אכל, לא עברתי. מתי אני עובר לפני עיוור? כשהוא אוכל. ואז, ברור, כאן צד, אני אומר בדיוק הפוך. יש מחובתך חיוב להוציא ממנו את החפץ. אתה שלחת לו חפץ, הוא יכול, עלול לאכול את זה? אתה חייב להוציא, אתה גרמת. וזה לא כמו שאני שם אבן, שהוא כבר עבר. אמרתי, ברגע שלו, פה הרי עוד לא עבר, אז יהיה חייב באמת למנוע את הדבר הזה. כי הוא הבא עם הדבר, הוא עשה את זה, אז הוא צריך למנוע. יכול להיות עוד נפקים מיני, זה לא שייך לכאן. ואם כך, יש לנו מה סברה להגיד, שלשים מכשול, זה העבירה, ואני שמתי אפילו מה הוא עוד לא נכשל, נשכתי לו האיסור, אז כבר עברתי שנתתי מה המכשול, או את הצד השני. אני אומר לכם שיש שניהם. בדבר כזה של איסור, יש שניהם, שניהם. לחור. לא לחור, באמת, נעשה. אבל כאן צריכים יש אמנם בכתובים שלי, לא שלי, שיצא מהישיבה, בכתובים של 50 שנה ליובל הישיבה, כתוב דברי תורה, אז יש שם על המחת חינוך שאני הולך עכשיו לדבר. יש שם, אבל אני נוגע רק נקודה אחת. זה שייך לשם לכל הדברים האחרים. זה לא כתוב שם מה שאנחנו מדברים עכשיו. גם זה לא כתוב. אבל את ההלוך הזאת, זה כן כתוב. כתוב, החינוך אומר, שלא להכשיל בני ישראל לתת להם עצה רעה. לא להכשיל בני ישראל לתת להם עצה רעה. אבל ניישר אותם, שישאלו עצה במה שנאמין שהוא יוצא בעצה טובה. שנאמר, לפני עיוור לא תיתן מכשול. ולשון ספרו, לפני סומי ודובו, והוא נותן ממך עצה, אל תיתן לו עצה שאינה הוגנת. אז מה כתוב? שלא להכשיל בני ישראל. שואל המחס חינוך, הרי בחינוך בעצמו אומר, לא רק בני ישראל, אומר מפורש שאפילו לגוי אסור, לבן נוח אסור. על הדבר בנוגע לשבע מצוות בן נוח, שגם כתוב מפורש שאסור להשיל אותם. אז הוא שואל, המחסרים לו, לכאור אני מבין כבונת הרב החינוך שכתב בני ישראל, הרי גם דעקום עליו זה לפני עיוור. בשבע מצוות שלו יש לפני עיוור, הוא בעצמו באותו סימן לרש למד ב' הוא מזכיר את זה. וכך משמע דבויושי דבי מנחה אלה בנוח, ולשון הרמב״ם מפק, ובית נדחות רוצח כל המחשיל עיוור, לא כתב דווקא ישראל, ולחלק ולומר דווקא בעניין דבר האיסור שרדו להכשיל לבנוח, אבל לא לעניין עצה מנולו. בנוגע לעצה, זה מותר, מנולו לדבר הזה, איפה זה כתוב? מה? איפה זה כתוב? לא לתת עצה שאינה הוגנת. איפה זה כתוב בתורה? לפני עיוור לא תיתן מכשול, זה כל האלימות. אז מה הוא כותב כאן? לפני, אלא כתוב כאן לבני ישראל, הרי גם בנוח. אז אני הנקודה הזאת, שמעתי ממוירי ורבי, חיים שמולביץ, שהוא אמר, עצה שינה הוגנת, זה לא עניין של איסורים. איך אומר החינוך? לפני עיוור לא תיתן מכשול ולשון ספרה, לפני סומי בדבר, והוא נותן ממך עצה, אל תיתן לו עצה שינה הוגנת. אמרו חז"ל,
אם יאמר אדם לחברו, מכור צדך וכך חמור, והוא עוקב ונוטל ממנו, הסיבה המייעץ לו, כדאי לך למכור את המה, את הדבר הזה. והוא הולך אחר כך וקונה, אז מה שהוא עושה? הוא הכשיל אותו, כי הוא עצה את החבץ. זה נקרא עצה שלא נגנת. זה לא נוגע לאיסורים של מומנס אפילו. ועל זה כתוב בני ישראל. אומר חיים שמולביץ, לא. עצה שאינו הוגנת, אומר, זה אסור לישראל. מה שהחינוך אומר מפורש, שאסור גם לבן נוח, זה על השבע מצוות בן נוח. אבל עצה שאינה הוגנת, רק על שבע מצוות בן נוח. ואני זוכר שאמרתי לו, וזה הלושן, אמרתי לו, כן, בוודאי כך. כתוב ואהבת לריח כמוך. מכאן נלמד האיסור הזה. זאת אומרת, יש איסור לפני עיוור. ושלא, לבני ישראל לא לתת להם מצד שאינה הוגנת, זה נובע מצד ואהבת לריח כמוך. ולגוי אין את ואהבת לריח כמוך. אז לגוי אין איסור. הוא הסכים לדבר הזה. אבל מה אני מביא, הסכים את הדבר הזה, שיש שני גדרים בלפני עיוור. יש גדר אחד שלפני עיוור לא להכשיל את השני, גם בצד שאינה הוגנת, וגם לתת לו דבר אסור לאכול. אפילו שלי מותר, עוד פעם, אסור לתת לו לאכול אפילו שלי מותר. למה? זה לא יותר גרוע מצד שאינה הוגנת. אז זה להכשיל. ואת זה רק בני ישראל אסור. לבן נוח מותר. מה אסור לבן נוח? בנוח אסור את השבע מצוות אך ורק. אז השבע מצוות אני אומר שנצטרך להגיד מה? אסור לי להכשיל אותו. כי כתוב לא יאכל, אז לא תאכיל. לבן נוח, לשבע מצוות, זה מתחיל להיות, על זה אומר אמונה שמואל. האמונה שמואל אומר מה שכתוב, אנחנו לומדים עכשיו אמונה שמואל, מה שכתוב, מה שלי מותר, אין איסורים מה נותן לאחרים, זה מדובר לגוי. שיש רק העבירה של מה? לפני עיוור לא תיתן לשוק, לא פשוט של מיקרו, לא להכשיל, כתוב לא יאכל, לא תאכיל. אבל ישראל, אין באמת במקום איפה שלי מותר, אין את האיסור הזה לא תאכיל. רק כשלי אסור, יש את לא רק לא יאכיל, אלא גם לא תאכיל. אבל כשלי מה מותר, אין הדין הזה. הדין הזה איננו, אבל יש הדין של כללי, לא יותר גרוע, מצד שאינה הוגנת. וצד שאינה הוגנת זה גם לישראל נמצא, ולא לגוי. אז הנה מיושב כל ה... כל הקושייה מהתוספות. מה כתוב בתוספות? דבר מציין. נראה שזה הרי כתוב לישראל, נכון? לדוד אמר לישראל, לך תזכה לי אישה גרושה, תקדש לי אישה גרושה. אז הוא אומר, יש לומר, לכל ימי יקרה בר חיובה. אויל בניקת שולעת לא חייב, אבל ישראל, אבל גב דובר משום לפני עיוור לא תיתן לשאול, איזה לפני עיוור עובר? על לפני עיוור לא לתת לו עצה שאינה הוגנת. מה זה לתת לו עצה שאינה הוגנת? לא לתת לו מה? לא לתת לו מה? את האיסורים? כן? זה, אני אומר, דבר שמותר לי, אין איסור לכם. דבר שכתוב לא יאכל, שאני אומר לא תאכיל, אם זה אצלי לא יאכל, אז יש לו תאכיל. וזה בין יהודי בין לגוי. אבל מה שלא יהיה, אפילו ליהודי, אפילו אין לו את הלא תאכיל הזה, אבל יש לו את העיוור הכללי. וזה לא שאתם, לא זוטר את הפשט. אף אדם עובר מה לפני עיוור, אבל סוף כל סוף יש כאן את המה, הוא לא בא חיובה, טוב, אם עושה לעצמו, מותר?
אז מת, אין איסור עכשיו שאני מקדש כי לי, לי אסור, כי לי לא אסור. אבל לגוי אין אתר לפני, אבל יש את הפני הכללי. לגוי אין לפני הכללי. יש לו סך הכל תאשר המצוות ונויח. יש לו סך הכל תאשר המצוות ונויח. אז זה לא, אין את ההכשלת איסור של היצע שינה הוגנת. זה אני אומר, ברגע שאין לו את הדבר הזה, זה אני אומר, מתי יהיה אסור לתת לגוי, אם לי זה אסור גם כן. אבל אם לי זה מותר, מותר לי לתת לגוי. ליהודי, גם כן אני אומר לא נאמר, אבל נאמר דבר אחר. נאמר לא להשאיל, לפני עיוור לא תיתן לשאול, הכשלת זובו. לא דבר שמה, שאתה אסור לך, אז לא תכיל גם השני. מה? אני אמרתי ש... מה? אתה רוצה לתרף? כן. אני מסכים איתך. אבל אם אתה היית מתרץ את זה, היה לי מה להגיד. אתה לא התכוונת את התירוץ הזה. לכן אמרתי, נשאיר את זה בסוף, אבל עוד משאה אותה. אם כי אנחנו, יש הרבה מה לדבר על הנקודה הזאת, אבל מה שנוגע לענייננו, משמע מהראשונים, לא אני אומר את זה, זה אומר הזכר יצחק, בסימן המדגימה. היסו עבר מן החי. אם... אז אולי נסכם קצת בדבר הזה. כך מה יש לנו כבר כאן, למה התירוץ על כאן, למה אני לא מעמיד בטריפה? כי הרי הוא דובר לבנך, לאבא מנוח, לבן נוח, אבא מלאכי, לבן נוח. ולבן נוח הרי אין את האיסור רק מה שלי אסור, אסור לי לתת? לא. אבל אם לי מותר, אין את האיסור. ורק זה נמצא כאן, כן? לכן כתוב מה מפורש בהמה טהורה. מוכרחים להגיד שזה בהמה טהורה. ואם בהמה טהורה, אז הרי יש לי מה? את האיסור של בנוח. זה מתרץ את השאלה. אבל צריכים כאן לחשוב, נקודה מסוימת. מה האיסור של עבר מן החי? אני אומר, עבר מן החי אסור. מה האיסורו? האם איסורו זה עבר מן החי? או הפירוש עבר מן החי איסורו מפני שנחשב כמו נבילה. ופה יהיה נפקי מינה. דבר פשוט. אין לה מן החי. לי זה אסור היה לאכול את הבהמה כל עוד שלא נשחטה. ברגע שנשחטה, מותר לי לאכול את העבר הזה. אם כך, אני יכול בשקט לומר שהאיסור הוא אין לה מן החי מפני שהיא כמתה. היא תהיה נבילה. ובאמת מה שאנחנו אמרנו קודם, בהתחלת השיעור, אם אבל שחטתי אותה, אז מותר לי. למה? מפני ששחטתי אותה כבר, אז מותר. וכאן הרי לא היה שחיטה, אז היא מתה. אז האיבר מת. וזהו האיסור. אבל בנוח לא יכול להיות האיסור הזה. בנוח הרי מותר לו לאכול נבילות. ונוח הרי לא צריך שחיטה.
אז מה שאני אומר שהעבר הזה גם כן אסור לבנוח, גם כן אסור, אז זה לא מפני שהיא נבילה, אלא מפני שהיא באה מלחי. יורידו אותה כשהבימה עוד חיה. זה האיסור של בימה מלחי. זאת אומרת, לפי זה, אם אנחנו נלמוד כך, וכך הוא רוצה לומר, אז אני מקשה, שוב פעם, לא קושייה. אם אני אומר שמה, לי, האיסור הוא נבילה. כן? זה בשביל שחיטה, זה כמו נבילה. לא, לבנויח מה יהיה האיסור? כי זה עבר מן החי. אז לי אין את האיסור עבר מן החי שזה חי, אלא יש את האיסור עבר מן החי מפני שזה נבילה. ולא יש את האיסור מפני שמה? כי עבר מן החי, כן? כי הרי נבילה מותר לו לאכול, אז רק עבר מן החי. אז מה שיש לי זה איננו אצלו, מה שיש אצלו זה איננו אצלי. אמי אנחנו אומרים, לי זה מותר, אז אני לא עוברה, לא תאכיל. מה אני אומר? לי גם כן לא, כן? לי גם כן לא. למה? אבל מה? רק האיסור מדוע מפני שהיא נבילה. הבנו אחרי מותר נבילה. אז מה ישו? עבר מן החי. שזה אצלי לא קיים. לי הרי האיסור מפני שזה נבילה. זה... מוכרחים לומר, אף הפי, אני רואה שלא הבנתם טוב את הקושייה, אז כאילו אין קושייה בכלל. אני אומר עוד פעם, האיסור של גוי עבר מן החי, מפני שזה עבר מן החי. זה נלקח העבר כשהבימה חיה. זה האיסור. האיסור של ישראל עבר מן החי, זה לא מפני שזה לקח, אלא מפני שזה עכשיו מה? מתה. נבילה. והוא אומר את זה לגבי עניינים אחרים. הוא אומר את זה לגבי זה שבנוח יש מה איסור עבר מן החי ויש איסור בוסר מן החי. ולישראל לא, ברמב״ם לא כתוב בוסר מן החי. כתוב רק עבר מן החי. לא בוסר מן החי. מדוע אומר זכר יצחוק, מדוע זה נאמר רק על זה ולא זה? פשוט לא יש את המה, את האיסור של שחיטה. אז אני אומר, מדוע עכשיו אסור לי לאכול? ושאסור לי נבילה, אז גם זה נבילה כאילו. ולא, לגויים למה אסור לאכול? לא מפני שזה נבילה, כי הרי נבילה מה? מותר לו לאכול. אלא מה זה? סך הכל מה? מן החי, זה עבר מן החי. אז אבל יוצא שלי יש איסור של נבילה ולא יש איסור, אז לי אין את האיסור של שחי ולא אין את האיסור של מה של נבילה. תשאלו למה אני אומר בבימה תורה, שמה הייתה שאלה אחרת. שמה נובר בבימה תניה ואז אני אומר שיהיה מותר לו ליהנות. שמה אני אמרתי, יהיה מותר לנו ליהנות מפני שמה? שבימת מיה בן כמוך אסור לי, מה שלא יהיה. אז אני אומר, מוכרחים לומר לפי זה, לא כמו שהוא רוצה לומר, שזה לא נורא. לי אסור ולא אסור. האיסור שלי זה לא כמו האיסור שלו. האיסור שלו זה כמו, לא כמו האיסור שלי. אבל לשנינו הדבר אסור. יש גם כן, לא תאכל, לא תאכיל. והלא תאכל לא תאכיל מודבר אפילו ליהודי. רק למה אני לא צריך את הלא תאכל? בלי זה גם כן חייבים. אבל אם יש את הדבר הזה, מודבר גם על ישראל. ולגוי זה אך ורק זה. מפני שהעליו הכללי לא להכשיל ביצה שינה הוגנת, לא נאמר למה? לגוי רק לישראל. אז בלישראל זה... יש באמת... אני הייתי אומר... יש באמת אבקי ואיגן. אתם תלמדו הרי שבת, חולה פחות, אני לא מלמד די הרבה פסוחים, אבל שבת אני כבר יכול להתחיל.
כתוב במסכת שבת, המשנה הראשונה במסכת שבת, ואומר שיש פרטים של עוני ועושר, זאת אומרת, הבעל הבית שהוא עושר והעוני שהוא ברשות הרבים, זה עוני, אין לו בית. אז כתוב שם את הדרך של אם הבעל הבית מוציא מרשותו ויכניס לרשות הרבים, איך הוא הכניס את זה לרשות הרבים על ידי שהוא שם את זה על ידו של העוני, כן? ויש לבבים שהעוני לוקח ממנו. בכל אופן, אומרת הגמרא שמה, כל הרבה דברים שאנחנו אומרים שיש מה לבעל הבית ולעוני אין, זה אבל מה גם מותר. לא רק פטור, אלא גם מותר. אם העוני מחזיק את היד והוא נותן בתוך היד שלו, אז הרי הוא מניח את זה, אני לא עברתי שום מישהו, אבל בכל אופן לא כתוב מותר. למה לא מתו? לפני שלפני עיוור לא תיתן לחשוב. אני מושיט את היד, הוא שם את זה על היד שלי, לא עשיתי שום דבר, שם את זה על היד שלי. עברתי משהו. מה עברתי? לפני עיוור לא תיתן לחשוב. אז שואל אבא קיביגר, אז למה כתוב מותר? אבא קיביגר שזה דעת, מה הייסור? לפני עיוור, על לפני עיוור לא מדברים כאן עכשיו, מדברים על יציס השבס, על מלוכה של שבס, ולפני עיוור זה מלוכה אחרת, להכשיל את השני בייסור. כך, הוא מוסיף יותר, מה הגדר באמת אם אני אומר ש... כי כתוב שמי שמחלל שבת, אז הוא מומר. והכל עבודותיו אסורים, הוא מומר. אז אנחנו צריכים לעשות אותו לממו, ממי הוא שמחלל שבת. אבל אם אני עברתי רק לפני עיוור, עיוור זה מהתורה, אבל זה לא חילול שבת. כן? אז אין את האמה שהיו כמומר. כשאני עברתי לפני עיוור, אין את האמה. אז הוא עובר כמומר גם על האמה, על המייסה שהוא עושה, הוא נקרא מומר, אני, שאני מקבל, העוני שאני הוא מקבל, הוא לא עובר את המה, את הישר רק לפני עיוור, ואם זה רק לפני עיוור, אז הוא נקרא מומר לשבתות. מומר לשבת אחת, אז זה מומר לכל השבתות. לא. כך אומר אבא קיביגר. קיימלון, מומר לדוב ורחוד, להביא מומר לכל התורה כולה. ומומר לחלל את השבת בפרסה, אבי מומר לכל התורה כולה. שיטתו אסורה. לזה אומר, דמותר בצד שבת, ושיטתו מה? מותרת. וזה אפילו אם יש מה לפני עיוור, אבל זה לא איסור של שבת, שניסה על זה מומר. וזה נוטה לדעת הבית הלל, דמחלל שבת גם באיסור דרבנן, אבי מומר לכל התורה כולה. אבל אם אנחנו נאמר שיש עוד חלק של איסור, לא תאכל, זה לא תאכיל, אז לפני עיוור מה זה תאכל, לא תאכיל, אז גם כאן. הרי אני אומר שמה, שאסור לי, מה? אז אסור לי, מה כתוב על לפני עיוור? שאסור, הדבר שאסור לי, נפשך מה? למומר. אז למה לפני עיוור לא יהיה מומר? לי זה אסור, ואני עכשיו עושה לך. אז בוודאי, אפילו על לפני עיוור, שיאמר שמיל, יש שני גדרים. הגדר הזה של מה שאני, אסור לי גם להכיל. זאת אומרת, אז אם אסור לי עכשיו מה לקבל מפני שאני לפני עיוור, אז אסור לי גם, אסור לי שהוא יעבור איסור. גם כאן נצטרך לומר, שבול אופן, מה שלא יהיה, זה לא נקרא
מומר. אפילו שזה לפני עיבר, במה שלי אסור עושה, אבל האיסור שלי, מה שלא להכיל, זה קצת שונה מאשר אני אוכל. אף אפי שזה מנימד מאותו פסוק, באותו לא תאכל, לא תאכיל, אני יודע מה אומר הרב מפונוביץ' על הנקודה הזאת, אבל וכאן הייתי אומר עכשיו, אם יש כאלו שיוצאים לצבא, אם הם נמצאים כאן, אז לכבודם אני אומר עוד איזה תוספת בנקודה הזאת. כתוב בגמרא ביגה, כתוב, ואומר רב עמי, אין מוסרים דברי תורה לעובד כוכבים. לא מוסרים דברי תורה, זאת אומרת, לא מלמדים תורה לעובד כוכבים. שנאמר, לא עשה כן לכל גוי, ומשפוטים בעל ידום. משפוטים בעל ידום זה? מה שקורה בתורה, משפוטים בעל ידום. שואל תוספות שאלה חזקה. אין מוצרים דברי תורה לעובד כוכבים, שואל תוספות בגיגה דף י"ג. היה קשה לרב ברחונון, טיפוק לדובד כוכבים העוסק בתורה, חייב מיטה. כי לאומר בפרק ד' מיטות בדין, עובד כוכבים העוסק בתורה, חייב מיטה. והמלמדו עובר לפני עיוור לא תיתן מכשול. עיוור לא תיתן מכשול. וכי תמי בזיין מצוות דידו, תנו חייב מזי, כדאומר השס, אוסום, ומצווה איקל למוסרם להם, נפקי לו מייקו, אשר יעשו איסום וחי בוהם, וכהן ולוי לא נאמרו אל האדם, שאפילו עובד כוכבים ועוסק בתורה, אז מה אני צריך את המשפוטים על ידום? הגוי שלומד תורה אחר, ויש לומר, ואם כך אני מלמד אותו, אז זה לפני עיוור, ויש לומר, דוחם מיירה, אפילו איכד איקל עובד כוכבים אחר שרוצה ללמדו. שזה לא טרי אברי דנארי, אלא אחד על השני, יש אחד גוי שרוצה לאכול למוד אותו, אז הוא אולי חושב, כדאי אולי פפח שיהודי לעמד אותו, אולי, אולי, אולי יביא אותו לגירוס. נו, וזה מדובר לגוי, כן, תזכרו, מדובר לגוי. נו, מה יש לשאול? לגוי, מה זה עד לפני עיוור? שמה שלי אסור, כן? אסור לי לעשות גם כן לגוי. ומה שלי מותר, אין האיסור להכיר לגוי. אין, לא נאמר, לא צריך. זה יש לפני עיוור, לא נאמר. מה נגיד על לפני עיוור הכללי? זה הדבר הרי בגוי. לגוי אין בכלל לא אהבתו לריחו, כמו יכול, אין את הדבר הזה. אז מה זה? אז הרי זה דבר שלי מותר, ולגוי אסור. יהיה מותר לי ללמד? מה את שואל? לפני עיוור? מה יעזור לפני עיוור? אני מותר לי ללמוד תורה, ולגוי אסור ללמוד תורה. אז כתוב שמה? שאסור לי ללמד גוי תורה. כן? נשיגוי שלומד תורה חיים. ניסה, יש כאן לפני עיוור. אבל זה הרי גוי. ובגוי מה יש לפני עיוור יש? מה שלי מותר, מה שלי אסור, אז גם לא אסור. מה שלי מותר, אין לפני עיוור. ולא אסור, אין לפני עיוור. נו, כאן, לי מותר ללמוד, לגוי אסור ללמוד. מה? לא שמעתי. כן. אבל בלי זה מותר, מה זה? אם לי מותר לאכול את העיבר מן החי, ואני נותן את זה לגוי, אין לפני עיבר. לי מותר לתת בזמנה
הנה, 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 את הדוגמה. אחר שנשחטה הבהמה, לי מותר לאכול את האיבר מן החי, ולגוי אסור לי לתת לאכול. אסור לי להכין אותו בידיים אבל, זה ודאי. זה מה שאני אומר. גם אם מותר, אני מותר, זה מה שאני אומר, אסור לי להכין אותו בידיים, זה אני מאכול אותו בידיים. נראה. קצת אחרת. אולי קצת אחרת, אבל אלו שיוצאים לצבא, זה צימוק טוב בשבילהם. בפרט שיוצאים בזמן כזה, שרוצים להרוס את התורה בארץ, והם יוצאים, אז הם צריכים הרי לגלות שבזה שיוצאים לצבא לא עושים את התורה. אז כל ההנהגה שלהם צריך להיות אך ורק תורה. ואני הייתי אומר פעם, כשהייתי רם לשנה א', לפני 40 שנה, הייתי אומר, הולכים לצבא, אבל יש יחידים מאותו מחזור שהם נשארים. זה משום זה, זה משומו, זה משומו. אז אמרתי, יש להם את הלכה, כתוב. מסובים בסעודה. והחוסום עוד לא הגיע. החוסן מגיע, אז כולם יוצאים לקראתו, אז יכול להיות שיצטרכו לטול עוד פעם לדיים ולמוד לעשות המועץ. הפסק כזה, כתוב, אבל אם נשארו על יד השולחן, נשארו כמה לשבת, אז הם לא יצטרכו לטול ידיים. למה? כי יפו את כמה יסנה. הם חוזרים לאותו מקום שהם היו מה? קודם. מתי? כשנשארים כמה במקום, אז אפשר להגיד אחר כך שחוזרים לאותו מקום. אני הייתי אומר, כשהם יוצאים לצבא, ומאותו מחזור נשארים כמה, אז אין להם את העסך הדעת. למה? כי יש מי שיושב ולומד, והוא עכשיו עושה שלא יהיה. אבל ברור, אז גם אם הוא לא שומע שיעורים, אז גם כן, אז יש מישהו שומע שיעורים אחרים, אז הם... אבל אם בשעה שהוא נמצא בישיבה לא שומע שיעורים, זה לא יעזור לו עכשיו שלפעו את סכם, הוא נמצא בחוץ ולא שומע שיעורים, גם כשהוא היה בישיבה לא שומע שיעורים. ולכן אני אומר, לתת לאילו, אתם יכולים להגיד להם את זה, קצת. אני אגיד לכם מה דעתי על הדבר הזה. סנדל, יש סנדל, זה סנדל. כתוב בסנדל, בדף נ"ט, כתוב, תורה ציווה לנו משה, מורשה קהילת יעקב. תורה ציווה לנו משה, מורשה לנו, מורשה ולא להם. מורשה לנו ולא להם. ולך שבגבי שבע מצווה בני נויח, מן דומה מורשה מגזל גוזלי. מן דומה מורשה, תינו כי נערה מורשה, תבסקילות. למה אם משה בתורה, לומד בתורה, למה הוא חייב מה מיתה? מפני שאו הדבר הזה ירושה לנו וזה ממון שלנו וכשהם באים ולומדים בתורה אז הם גוזלים מתורתנו כן? נו, אז מה יישאו כשגוי שלומד תורה? מפני שהוא גוזל את התורה שלנו נו, אני לא גוזל כן? אז זה מה יישאו? זה לא דבר שלי מה מותר ולא רצו לי גם כן עשו, אך זה שלנו, זה ירושה לנו, אנחנו ירשנו זה. אז אין כאן את הכלל, מה שלא מותר, אין את ה... למה? כי גם לי, לציבור, לא משהו שמותר, מפני שירושה לנו, קנינו את זה. אותו דבר, הוא רצה לנו, יש את חברו.
כן? לכן אסור ללמד תורה, כי היא רוסה, הרסה לנו. גם לנו יש איסור של אישוס. ודאי. עוד מתייר אישוס מאשר שם המיצוס בנויח. אבל התורה היא האיש שלנו. היא שלנו. מה הציבה שהוא לומד תורה הזו? כי זה בא לישת חברו. זה לא יותר גם... הרי זה שייך לנו. אז אנחנו נמצאים הרי באיסור של ערבו. רק לנו זה לא ערבו, זה איש איש. זה אשתו. זה אשתי. כל אחד זה אשתי. אתם רואים מה עצימו כאן? צריך להביא לכם. את יראות לו מה שלי אסור, מה שלי מותר, אז אחרים אסור. אין לפני עיוור. אבל מה שלי גם אסור. אסור לאיש את חברו. אסור לי לגזול. רק אצלי זה לא גזילה. אצלי זה לא איש את חברו, זה איש אתי שלו. לכל אחד. זה איש איתו שלו. אז אני אומר, האם במצב כזה, שהתורה היא תורה ששייכת לנו ורק לנו, הרי צריכים להחזיק את זה בצורה לא רק כיהלומים, אלא שניצוצות שהם עושים קדושה. אתם שרוצים קדושה? אז מי שרוצה ללמוד לצבא מאלימות, זה צריכים לקדש עם שמיים, הם צריכים להראות שאנחנו לא עסך הדעת. אז לכן אני אומר, לא מספיק את עסך הדעת מפני שהשארתי כמה בישיבה, המקום שחזר על פי כמה, אלא צריך שלא יהיה עסך הדעת גם כנמצאים בתוך עמדה, ובתוך גם כן, גם כן, בואו עם תשגי ורשתו פעם של... אני מגן על המדינה, אני מגן על עם ישראל. בזכות הדבר הזה, אז באמת התורה תגדר ותתעדר ונקיים את המצווה של להגדיל תורה לדורות.